פרשת השבוע, פרשת וישב. תחילת הפרשה עוסקת בחלומות של יוסף הצדיק, שמספר את זה לאחים שלו. יוסף חולם חלום, והחלום יוסף חלום, והגד לאחיו, ומה החלום שהוא מספר להם? שימו נא החלום הזה אשר חלמתי. והנה אנחנו מעלמים עלומים, מעלמים עלומים, הכוונה היא עוגדים, עוגדים תבועה בצורה של חבילות בתוך השדה, והנה כמה עלומתי, החבילה שלי, שאני אגדתי אותה, כתוב שכמה וגם ניצבה, נזקפה, נשארה לעמוד זקוף, והנה תסובן עלומותיכם, כל העלומות שלכם משתחווים לעלומה שלי, לערמה שלי. ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו, ויוסיפו עוד צנו אותו על חלומותיו ועל דבריו. אחר כך חלם עוד חלום, ויספר אל אביו ואל אחיו, ויגער בו אביו, ויאמר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? אבוא נבוא אני ואימך ואחיך להשתחוות לך ארצה. אם נשים לב כמה דברים צריך להבין, ראשית כל, מה המשמעות? ואמרו לו אחיו, המלוך תמלוך עלינו, אם השול תמשול בנו. אחורה זה אותו דבר. אחד שמולך ומושל, זה היינו אח. מה הם אומרים לו? המלוך תמלוך עלינו, אתה חושב להיות מלך עלינו? או המשול תמשול בנו, אתה חושב למשול עלינו? מה המשמעות? מה ההבדל בין זה לזה? אחורה זה אותו דבר, כפל הלשון. אחר כך כתוב, ויספר אל אביו, אחרי החלום השני, שהוא חלם שיש שמש וירח ואחד עשר כוכבים משתחווים לי, ויספר אל אביו, ואלך ויגער בו אביו. פה כבר אבא שלו גוער בו. מה קרה? החלום הראשון? נו, עוד איך שהוא קיבל את זה. פעם השנייה גוער בו? מה קרה? מה ההבדל בין זה לזה? רק העניין הוא, צריך לדעת שמבחינה לשונית, יש הבדל בין מושל לבין מלך. מה ההבדל בין מושל לבין מלך? מלך זה אחד כזה שהעם בחר בו. העם בחר בו למלך. מושל זה מה שנקרא, הוא עצמו. דיקטטורה, אני החלטתי שאני מושל, בא ועריץ. הוא שולט על כולם, אוי ואבוי מי שיעיז להמרות את פיו. זה ההבדל בין מלך לבין מושל. יוסף הצדיק אומר להם, אני חלמתי חלום. מה החלום שחלמתי? והנה אנחנו מעלמים עלומים בתוך השדה, והנה קמה עלומתי וגם ניצבה. זאת אומרת שאני בעצם עתיד למלוך, וכולכם תסובן עלומותיכם ותשתחוון לנו. כולכם אמורים להיות כפופים אליי. מה אומרים האחים ליוסף? המלוך תמלוך עלינו? הרי אם מלכות זה רק כאשר ממליכים את המלך, מלך לא נהיה לבד. אין מלך בלא עם. אם כל העם עושים מרד במלך, המלך ישר נופל, אין לו אחיזה. אז באים האחים ואומרים ליוסף, המלוך תמלוך עלינו. הרי אתה לא יכול להיות מלך עליהם. למה? אפילו שחלמת את כל החלומות האלה. כי אם אנחנו לא נחליט להמליך אותך, אז אתה לא יכול להיות מלך עליהם. אז כמו שאתה לא מלוך תמלוך עלינו, ממילא גם לא משול תמשול בנו. כמו שזה דמיון, מה שאתה מדמיין, שאתה תהיה עלינו מלך, בגלל שתקבל את הסמכות מאיתנו, זה לא יהיה, אנחנו מודיעים לך, אז גם מה שאתה אומר, משול תמשול עלינו, אתה רוצה בדרך כזו, זה ודאי, לא זה יהיה ולא זה יהיה. אבא שלו שומע אותו את החלום הזה, עדיין שותק, לא אמר כלום. מגיע החלום השני, והחלום חלום, והחלום עוד חלום, מה כתוב בחלום השני? הנה השמש והירח, ואחד עשר כוכבים משתחווים לי. השמש והירח, הוא התכוון לאבא שלו ולאמא שלו. שמש זה אבא שלו, ירח זה אמא שלו. 11 כוכבים זה 11 השבטים. שם כבר אבא שלו גוער בו. למה גוער בו? הוא בא ואומר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? החלום הזה כבר זה לא חלום אמיתי. למה? אם הכנסת את אמא שלך לתמונה, זה לא נכון. למה? כי אמא שלו כבר מתה. רחל כבר נפטרה באותו זמן. מאיפה יודעים את זה? הוא אומר לו, מה החלום הזה אשר חלמת? אבוא נבוא. אם ניקח את המילים אשר, יש עוד ריש בסוף. אשר, עוד ריש בסוף. אשר חלמת, חטא למד, במילה חלמת, חטא למד, חבר את הריש, חטא למד, מה זה יוצא? רחל. רחל, ואחר כך כתוב, אשר חלמת. מה אשר חלמת? יש עוד מם וטף, והמילה הבאה מה כתוב? הבוא נבוא, עם ה' בהתחלה. אז נחבר מם, טף וה' מתה, רחל מתה. רחל מתה, הוא בא ואומר לו, החלום הזה זה חלום לא אמיתי. למה? כיוון שהחלום הזה לא יכול להיות. אם רחל כבר מתה, היא לעולם לא תבוא להשתחוות לך. ממילא אומר לו, מה החלום הזה? יש כאלה שאומרים שכל המטרה שלו הייתה זה בשביל להשתיק את האחים שלא יקנו בו, אבל זה מה שמתכוון להגיד לו, אם זה מה שחלמת, שאמא שלך תבוא להשתחוות, זה דבר שלא יהיה. אם זה לא יהיה, אז כנראה שכל החלומות גם כן, זה הפשוט הפשוט, כנראה שגם כן כל החלומות לא יהיו, כמו שאמרו האחים בהתחלה. המלוך תמלוך לנו, כמו שלמלוך לא תהיה, אז גם השול תמשול, גם כן לא יהיה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.